אתר קורס מהווה סביבה תומכת בלמידה אישית וקבוצתית. נגישות למידע מאורגן, כזה שתוכנן מראש וזה שנוצר במהלך הקורס, מסייע ללומדים בהבניית הידע בקורס. כחלק מתהליך הטמעת מערכת מודל יצרנו עבורכם, מורי המורים, תבנית לארגון המידע תוך שילוב כלים טכנולוגיים. בסרטון זה אציג את האפשרויות המוצגות בתבנית ואת הדרך בה תוכלו לפעול בה. ממליצה לצפות בסרטון פעמיים, פעם אחת להבנה כללית ופעם שנייה להתנסות בסביבה. הסרטון נועד לחשיפה ראשונית ומנחה שירצה הרחבה יוכל לקבל הדרכה נוספת במרכז הפסגה או דרך המטמיעים של מט"ח. דרך האתר תוכלו להגיע גם למסמכי הדרכות וסרטונים נוספים בסביבות עזר למנהלי הסביבות. ניכנס לקורס שלנו דרך לחצן הקורסים שלי. החלק הראשון של הסביבה מציג את תקציר הקורס ודברים שתרצו להוסיף בנימה אישית. על מנת לערוך את הטקסט, יש ללחוץ על מקש הפעלת עריכה שנמצא בפינה השמאלית של המסך, ולאחר מכן על לחצן עריכת תקציר. הרכיב הבא שנמצא בתבנית הוא לוח המודעות של המנחה. בחלק זה כותב המנחה הודעות למשתלמים. כל הודעה שנרשמת בלוח הודעות מופצת באופן אוטומטי למייל של הלומדים. מנחים רבים משתמשים בלוח על מנת לשלוח סיכום אחרי מפגש או הודעות לקראת מפגש. ישנם מורים שהשתמשו בזה על מנת לשלוח משהו גם במהלך המפגש, קישור לסרטון או דף מידע לצורך פעילות. חשוב לדעת, בלוח מודעות לומד לא יכול להוסיף תגובה, הכלי הוא חד סטרי ממנחה ללומדים. אם תשלחו קובץ בלוח המודעות, הלומד חייב להיכנס לסביבה על מנת לראותו, ולכן מומלץ לשלוח הודעה ללא קבצים, מומלץ להעתיק את התוכן להודעה עצמה. במידה הוא משתלם מדווח לכם כי אינו מקבל מכם מייל, דרך לחצן עריכת פרופיל עליו לבדוק האם הפרטים האישיים שלו מעודכנים במערכת. לומדים משתפים הינו רכיב המאפשר שיתוף חופשי של לומדים. השיתוף כאן צריך להיות חופשי מבחינת הזמן או הנושאים. מנחים רבים מבינים ששיתוף שכזה יכול לקדם את תהליך הלמידה האישי והקבוצתי, ולכן מחליטים כי כתיבה זאת תהיה חלק מהציון בקורס. השיתוף יכול לכלול אמצעי הוראה, ספר, סרט, משחק, או חוויה בעקבות מפגש בקורס ברמה של תפיסת תפקיד המורה או חוויה עם תלמידים. שאלה או תהייה המופנית לקבוצה. רכיב נוסף הוא רכיב הנוכחות. רכיב זה הינו באחריות של הפסגה בלבד, הוא חלק אדמיניסטרטיבי בו יכול המשתלם לראות את מספר המפגשים בהם הוא נכח. החלק השני של הסביבה מכיל מספר יחידות נפרדות. יחידה ראשונה היא ספריית הקורס בה ניתן להכניס סילבוס, קבצים וקישורים השייכים לכלל היחידות. אחריה תוכלו למצוא יחידות נוספות, יחידה עבור כל מפגש. היחידה האחרונה מכילה רכיב המאפשר הגשת מטלת הקורס. דרך רכיב זה יכולים המשתלמים להגיש את המטלה והמרצה מקבל ברגע אחד גישה לכלל העבודות. בנוסף, רכיב זה מאפשר למרצה העברה גורפת של כלל העבודות שיוגשו לתיקייה במחשב. בכל יחידה שופצו רכיבים של מודל בהם ניתן להשתמש. רכיבים אלו שופצו באופן שרירותי לצורך חשיפה והיכרות עבורכם. על מנת לצפות ברכיב יש ללחוץ על החץ בפינה השמאלית. לדוגמה, במפגש אחד תמצאו את הרכיב של אלבום תמונות. ברכיב זה יכולים המשתלמים להעלות תמונות עליהם או דרכם ניתן להוביל לשיח. המשתלמים יכולים להעלות את התמונות לפני, במהלך או במפגש עצמו. בכל יחידה מוצג לכם כלי של המערכת ועצות לשילובו בלמידה. שימו לב, תוכלו לעיין בכלים ובעצות ולהחליט החלטות ולארגן את הכלים בהתאמה לתהליך הלימודי בקורס. כל רכיב ששובץ בתבנית הקורס ניתן לשינוי. ניתן להעבירו בגרירה על ידי לחצן של 4 חיצים. ניתן לשנות את שם הפעילות והנחיות משימה על ידי לחיצה על הצלמית של הגלגל. ניתן לשכפל את הפעילות על ידי לחיצה על הצלמית של הריבועים הכפולים. ניתן למחוק על ידי לחיצה על צלמית X, וניתן להסתיר, כלומר שרק אתם רואים והמשתלמים לא, על ידי לחיצה על העין. בלשונית מדריכים למשתמש, בסביבות עזר למנהלי סביבות, תוכלו למצוא מדריכים וסרטונים, דוגמאות פדגוגיות בפעילות עם המערכת. מרחב זה מאפשר העצמה והרחבה של למידה בקורס. במהלך השנה נשתף אתכם בשימושים פדגוגיים שנוצרו.
בסוף פעילות בסביבה מומלץ להתנתק באופן מסודר. בהצלחה.